שיר עם העניין הזה ביחד, בוא נראה איך זה עובד. לבנים זה בדרך כלל קשה, זה שתי פעולות באותו זמן. שימו לב, שימו לב, זה מורכבי. One, two, three. אני אפתח לך. וואלה, ואיר אותך הביתה. אמן, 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 אמן. אשאר איתך הלילה, אשאר איתך הלילה, אשאר איתך הלילה, אשאר איתך הלילה.